ערב טוב הורים יקרים, צוות חינוכי, עובדים ואורחים נכבדים. ובעיקר ערב טוב לבוגרי מחזור מ"ט של בית הספר הרב-תחומי עמל אמירים אופקים. התכנסנו כאן הערב לציין אירוע חגיגי, סיום של תקופה בחיינו, תקופה של 12 שנות לימוד בבית הספר. 12 שנות לימוד. תורידי קורונה. בסדר, 10 שנות לימוד. מלחמה, מבצעים, רקטות. בסדר, 9. מה 9? תורידי שביתות, פה מגיעים ב10, שם מסיימים ב12. לא באים למבחנים, כי גם ככה לא מקלידים ציונים. המורים לא מקבלים שכר, כפיים למורים, תמשיכו להיאבק. אוקיי, אז 7 שנים. שכח טיולים, חגים, חופשות, מסעות, הצגות, מעורבות חברתית, חסר סיבות לא ללמוד? אז אנחנו מסכמים תקופה של ככה וככה שנות לימוד בבית הספר. והנה אנחנו בטקס הסיום. כשהגענו לכאן היינו קטנים ונרגשים. התבצרנו מאחורי מעגל החברים המצומצם שלנו. חברים שהכרנו מהבית ומבית הספר הקודם. אך מהר מאוד הרחבנו את המעגל וראינו שלמרות ההבדלים אנחנו די דומים. ועם הזמן התחברנו. ביחד עברנו תקופה ארוכה, החל מטיולים שנתיים, ימי התנדבות, קורונה, מלחמה, בחינות הבגרות ועד למעמד המרגש שאליו הגענו. אז הגיע הזמן לקבל את השכבה הכי טובה שיש. קבלו אותם, את מחזור מ"ט! ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, קבלו על הבמה את כיתה י"ב1 ואת המחנכות שמרית מלכי וציונה אליאסי. תנו להם כפיים, כיתה י"ב1. חיוך למצלמה. תודה רבה לכיתה י"ב1 ולמחנכות שמרית מלכי וציונה אליאסי. וכעת, גבירותיי ורבותיי, קבלו את כיתה י"ב2 ואת המחנך אביתר אלוק. מסתדרים לתמונה המשותפת. תמונת הכיתה האחרונה. והמחנך אביתר אלוק. תנו להם כפיים. איזה יפים. תודה רבה לכיתה י"ב2 ולמחנך אביתר אלוק. וכעת, גבירותיי ורבותיי, הגיע הזמן לקבל את כיתה י"ב3 ואת המחנכת, המאסטרו ללשון, המורה אורלי אלקיים. הנה הם עולים אלינו, כיתה י"ב3, המחנכת אורלי אלקיים. בואו קצת לקדמת הבמה.
קדימה, בזהירות על הפנסים. תודה רבה לכיתה י"ב 3 ולמחנכת אורלי אלקיים. תנו להם כפיים.